אדאג לכך שיהיה זמן לשאלות בסוף ה... זה תלוי בי. ובכן, אני רוצה לפתוח כמו כל הדוברים הקודמים כמה מילים לדבי ודני. כשאני חושב עליכם, אני חושב על... דוד דבר על דני בעיקר בגלל שזה יום לכבודך, כן? דבי מאשרת. אני חושב על אבא גאה, על סבא גאה, על בעל אוהב, על אדם שמתקשר אליי כל פעם שיוצא לחוץ לארץ מטרקלין ה-VIP בבן גוריון, ועל אדם שכמוני הגיע ארצה על מנת הוא להדרים ואני להצפין לפריפריה. אז יש לנו הרבה משותף, אנחנו חברים כבר, אני מניח, לפחות 40 שנה, יותר מחצי החיים שלי בכל אופן. ועוד מילה אחת, תודה לאשר על כל מה שאתה עושה, שאנחנו נרגיש טוב פה, וזה תמיד ככה. אוקיי, אני עומד פה, אני רואה לשמאלי פרופסור שרה סטרומס ופרופסור מרדכי עקיף פרידמן, אני לא רואה בקהל את דוויין רוזנפוקס. זה המפיק של הסדרה לרמב״ם ששלושתנו הופיעו שם, אז הוא בטח מסתתר שם בסוף ומקליט. כשנתבקשתי להרצות לכבודו של דני, באמת היה לי קשה להחליט על מה. חשבתי אולי מתאים פה לתת הרצאה על בדיחות תיאולוגיות חשובות ביהדות. אבל אז נזכרתי שניסיתי לעשות את זה פעם אצל קבוצת רבנים בשיקגו, ולכל רב היה גרסה יותר טובה על כל בדיחה. וחשבתי אם זה נכון לגבי רבנים, זה עוד יותר נכון לגבי פרופסורים. אז חשבתי שהרעיון הזה לא הולך. אני גם כן חשב טוב, אולי נדבר על הומור בפילוסופית בביניים. אז זו הייתה הרצאה של איזה שתי דקות, אז חשבתי ש... אני מכיר מקום אחד בלבד שהרמב״ם מתבדח כשהוא אומר שאלוהים כועס על מי שחושב שאלוהים כועס. אבל אני לא בטוח שזה ממש, הוא התכוון לזה בתור בדיחה, אבל זו התקלה בסופה של ההרצאה הזאת. אז חשבתי אולי להרצות על המצב הפריפתטי בפילוסופיה היהודית בימי הביניים, מאחר ודני ודבי הם ממש פריפתטיים בכל העולם. אבל לא ידעתי מספיק על התחום, אז אמרתי זה גם כן לא הולך. אז חשבתי בסוף לדבר על דבר שבעיניי הוא אחת התרומות המשפיעות ביותר עליי של כתבי דני אלסקה. זה מתבטא בכותר של ההרצאה, זה לא חומרה כפי שהעיר לי מרדכי פרידמן, אלא חומרה. אני רוצה להסביר את המושג הזה. דני ואני, שנינו, וגם כן עוד כמה אנשים פה, סיימנו את כתיבות הדוקטורט שלנו על מה שנקרא אז טייפרייטר, מכונת כתיבה. אפשר לראות את זה במוזיאונים לטכנולוגיה מיושנת. אבל די מהר בקריירה שלנו, המחשבים נכנסו לפעולה, והמחשב האישי הראשון הנפוץ היה דבר שנוצר על ידי חברת IBM. ומהר מאוד, עוד חברות התחילו למכור מחשבים דומים, תואמים, שיבוטים קוראים להם אז, קלונס. וכל מי שיכול היה להרשות לעצמו לקנות מחשב IBM, העדיף לעשות זאת בגלל שהחומרה, המכונה עצמה, הייתה יותר טובה מהחומרה של המכונות השיבוטים, הקלונס, תואמי IBM. ועל בסיס זה, במאמר שאני אזכיר עוד מעט, דני אמר דבר שאני במשך השנים ציטטתי כל כך הרבה, שהרבה אנשים עכשיו מצטטים את זה בשמי. ואני באמת מרגיש לא נוח בזה, אני תמיד מצטט אותך, ואנשים אחרים שוכחים את החלק הזה. אז דני אמר, דרך טובה מאוד להבין את ההבדל בין הרמב״ם לבין הלוי, למשל, או בין רמב״מיסטים לבין הלוויסטים היא שבעיני הרמב״ם ההבדל בין יהודי וגוי הוא ברמת התוכנה בלבד, זאת אומרת, התוכנה שהאיש הזה או האישה הזאת מפעיל, זאת אומרת, אמונות דעות ומעשים. לעומת אסכולה כמו יהודה לוי, ששם הוא, כל מי שמסכים איתו, שזה 99% מהיהודים מאז ועד היום, שיש הבדל בחומרה בין יהודים וגויים, ושהחומרה של היהודים
היא טובה יותר, בדיוק כמו המחשב IBM, היא טובה יותר מהחומרה של הנוכרים. אז אני רוצה להדגים את ההבחנה הזאת בכמה טקסטים. אני מרשה לעצמי פה באמת לא להעמיד פנים כאילו אני אובייקטיבי בנושא הזה, אני ממש לא אובייקטיבי. אני אישית שייך מאוד בהקשר הזה למחנה של הרמב״ם ולא של יהודה לוי וממשיכיו. זה מסביר הדרך שהצגתי את הדברים בתמסיר שאתם קיבלתם מאשר. אז נתחיל עם כמה טקסטים מרבי יהודה לוי מהכוזרי, שהוא נשאל על ידי המלך למה אלוהים לא נתן את התורה לכל העמים. אז הדובר בכוזרי משיב ככה, זה הטקסט הראשון בתמסיר שלכם. אמר החבר, וכי לא היה ראוי יותר שיהיה כל החי מדבר, שכל החי, כולל קופים וציפורים וכולי, שהם ידעו להיות בעלי מחשבה רציונלית. ובכן, שכחת מה שנאמר קודם בדבר השלשלות צאצא אדם מרציפות שביעת הדבר האלוהי והנבואי באיש שהוא גרעין האחים מסכולת האב. הנקודה הזאת לובנה לאחרונה בצורה מאוד מעמיקה על ידי תלמידו של דני, דוקטור אהוד קרינס. האיש זה מקבל אותו אור בעוד שאחרים כקליפות ואינם מקבלים אותו. עד שבאו בני יעקב שהיו כולם סכולה וגרעין ונבדלו מבני אדם בתכונה מיוחדת אלוהית שגרמה להם להיות כמו מין אחר ויסוד אחר, מלאכי. כולם ביקשו את דרגת הנבואה, רבים מהם השיגוה, זאת אומרת בין היהודים, כן? מי שלא השיגוה התקרבו אליה במעשים משביעי רצון, בהתקדשות, בהתארות ובקישת הנבואה, ובקישת הנביאים, סליחה, ממשיך, זה טקסט אחר, ומי שמצטרף אלינו מבין האומות, כפרט יקבל מן הטובה שלנו, אך לא ישתווה עמנו. מאיר על המשפט הזה, מאיר רב כפך בתרגומו, איני יודע במה ולא מה כוונת ריהל. זה בגלל שרב כפך היה רמב"מיסט מובהק. להמשיך עם קטע אחר מריהל, עם זאת לא ישתווה הגר המקבל את דת ישראל אל האזרח, שכן רק האזרחים ראויים לנבואה, על המונח אזרח מאיר מיכאל שוורץ בתרגום החדש שלו, שלווה ב... הקדמה מאירה עיניים על ידי דניאל לסקר. מי זה אזרח? אנשים ממוצא ישראלי טהור. זו העמדה של הלוי במאמר מפורסם, שאף תורגם לעברית, שהבאתי שם את השם, Proselyte Judaism, Christianity and Islam in the Thought of Judah Levi. דני הוכיח לשביעות רצונו המלאה וגם לשביעות רצוני, ואני מניח שצביעות רצון של כל מי שקרא את המאמר הממש מאלף את זה, שבעיני יהודה לוי ההבחנה הזאת ברמת החומרה בין יהודי לגוי תהיה תקפה גם במות המשיח. זאת אומרת שהגויים ינסו להתגייר, יתגיירו, הם יגיעו למעמד שדני קורא Proselyte Judaism, זאת אומרת יהודים של גרים, אבל ההבדל המהותי, ההבדל ברמת החומרה, ההבדל הזה יישאר. עכשיו, אני חושב שרובכם יודעים שזאת הדעה הרווחת בעולם היהודי הדתי האורתודוקסי בארץ ובחו"ל. אני רק רוצה לתת כמה דוגמאות לזה. לפני כמה שנים הייתה ערוץ טלוויזיה פה בשם תכלת, ערוץ מסורתי דתי כזה. ראיתי פעם במקרה אישה, תלמידת חכמים, משכילה, נאורה, אומרת כלאחר יד שההבדל בין יהודים לגויים זה הבדל בין סולת לבין פיסולת. וזה ברור שהיא פשוט קוראת את הלוי או את דני בלי להבין את עמדתו, ומבינה שזה הבדל המהותי בין יהודי לגוי. יש גם כן סיפור שאני חייב לספר בהקשר הזה על שני יהודים שגרים באוקראינה לפני 100 ומשהו שנה, אחד מהשטטל קטן ואחד מהעיר גדולה, וזה מהשטטל בא לאיש הכרך, איש הכרך שואל כמה אנשים יש בשטל שלך, הוא אומר 3,000, מהם כמה יהודים? 2,000, משהו כזה. אז על מנת להיות מנומס, לא שזה אכפת לו, איש השטל שואל איש הכרך, ומה המצב אצלכם? יש 1,000,000 אנשים, מהם כמה יהודים? אולי 70,000. אז הבחור מהשטטל שואל ממש משתמם, באמת, בשביל מה צריכים כל כך הרבה גויים?
אז השאלה הזאת עולה כל פעם שחושבים על העמדה שיש הבדל מהותי בין יהודי לגוי, בשביל מה צריכים כל כך הרבה גויים, אם באמת האדם האמיתי הוא היהודי. ראיתי זה רק לאחרונה בדבר, אני לא נמנה בין אלה שאוהבים את היושב הנוכחי בחדר הסגלגל בבית הלבן. מישהו שאל בבית כנסת שדיברו על זה, ואחד אמר, שאל, אבל יש לו מידות כל כך פחותות, איך אתם יכולים לתמוך בו? אז האיש אמר, והרב תמך בזה, בגוי לא מצפים למידות. אז זה שוב פעם ביטוי עכשווי לכל הרעיון הזה. מצד שני, יש לנו את הרמב״ם, הבאתי פה טקסט יחסית מפורסם שלו, מהאיגרת שלו לרבי עובדיה גר צדק, וכך כותב הרמב״ם שם, זה מספר 3 בתמסיר, בעיקר זה, עובדיה התגייר ושאל אותו כל מיני שאלות על מה הוא אמור לומר, מה לא אמור לומר, האם הוא באמת יכול להתייחס לעבוד כאבות וכו'. אז עונה הרמב״ם, בעיקר הדבר שאברהם אבינו הוא שלימד כל העם, השכילם והודיעם דת האמת וייחודו של הקדוש ברוך הוא, בעט בעבודה זרה והפר עבודתה, והכניס רבים תחת כנפי השכינה ולימדם והורם. וציווה בניו ובני ביתו לשמור דרך השם, כמו שכתוב בתורה, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם בגומר. זאת אומרת, בגומר הוא לעשות צדקה ומשפט למען אביא השם אל אברהם את אשר דיבר עליו. לפיכך, כל מי שיתגייר עד סוף כל הדורות, וכל המייחד שמו של הקדוש ברוך הוא כמו שהוא כתוב בתורה, תלמידיו של אברהם אבינו עליו השלום ובני ביתו הם כולם, הוא החזיר אותם למוטב. כשם שהחזיר אנשי דורו בפיו ולימודו, כן החזיר כל העתידים להתגייר בצוואה שציווה את בניו ואת בני ביתו אחריו. נמצא אברהם אבינו אב לזרעו הכשרים הלוכים לדרכיו, ואב לתלמידיו, וכל גר שיתגייר. מאחר, אני דילגתי פה, מאחר שנכנסת תחת כנפי השכינה ונלווית אליו, אין כאן הפרש בינינו לבינך. לא רק בעולם הזה, לא רק בימים אלו, גם בעולם בימות המשיח. אין שום הפרש כלל בינינו לבינך לכל דבר. ואל יהיה יוחסך קל בעיניך אם אנו מתייחסים לאברהם יצחק ויעקב, אתה מתייחס למי שאמר והיה העולם. כאן אנחנו רואים את הביטוי ברור מאוד לצד הזה שמה שמבחין בין יהודי לגוי זה תוכנה, וכשגוי מאמץ את התוכנה הנכונה אז המחשב שלו עובד יותר טוב. אז זאת עמדת הרמב״ם, ואני הבאתי בשבילכם כמה דוגמאות ש... קניתי אותם תחת הכותר של חומרה, אז יש כאן טקסט מהזוהר, נדלג עליו, נעבור לצד השני, אין לנו זמן לדבר על, לקרוא את כל הפסקאות, אני רק רוצה להתייחס לשלושה מהם בקצרה. אז מתחת פסקה 5, יש לנו א', רלב"ג, אני מביא אותו בגלל שהרלב"ג בדרך כלל מזוהה כאריסטוטליקן אפילו קיצוני. אז הייתם חושבים שהוא היה שייך למחנה של הרמב״ם בשאלה שלנו, אבל מה הוא כותב על ויקרא כ"א א', הוא כותב ככה, מגיד שהפסוק לנפש לא יטמע בעמיו, מגיד שאין טומאת מת נוהגת בגויים, כי לרוחקם מהשלמות האנושי, כמעט ולא נפקד מהם דבר, בסיבת המוות יהיה בו תועלת אדם במה שהוא אדם. זאת אומרת, גוי שמת, מילא. שום דבר חשוב לא הלך כאן. אנחנו רואים את דבר דומה מאוד אצל הרב אבינר, זה פסקה, תת פסקה ה' שם, והוא בטוח שהרב אבינר לא קרא את זה אצל הרלב"ג, אבל הוא כן בטח קרא את זה אצל אור החיים שהבאתי שם בסוף הפסקה. יש לו דברים מאוד דומים שהוא ממש מרחיב את הדיבור על השאלה הזאת, ואני מציע לכם, בעצם אני לא מציע לכם, מי שבכל זאת מתעניין שיקרא את מה שאור החיים הקדוש כותב שם. אז יש לנו, אם כן, מה שניסיתי להראות פה בקיצור נמרץ, זה שבאמת יש שתי מחנות, מחנה של יהודה לוי וממשיכי דרכו, שבדרך כלל הקצינו את עמדותיו עד לימינו, והמחנה השני, המחנה של הרמב״ם, ועל מנת שנסיים
טעם טוב בפה, לסיים בדברי הרמב״ם שהם בעיניי חשובים ולא מספיק מפורסמים. אני מניח שמאחר ואני מצטט את הטקסט הזה הרבה, ייתכן מאוד שמישהו יעיין בהיסטוריות של של הווידאוס האלו שאשר עושה, ימצא שאני אולי הבאתי את זה פעם אחרת פה באוניברסיטת בן גוריון. בכל אופן, כי ידוע לנו, המשנה תורה מחולק ל-14 כרכים, אז הנקודה האמצעית זה סוף ספר זין או תחילת ספר ח'. בסוף ספר זין ישנו הלכות שמיטה ויובל, והקטע הזה של המשנה תורה מחולק ל-י"ג פרקים, בפרק האחרון מחולק לפחות בדפוסים בי"ג הלכות, אז יש לנו אם כן ההלכה שהיא בחלק השביעי, בספר השביעי, בחלק י"ג, בהלכה י"ג, וזה מה שאני קורא פה מהר מאוד על מנת לאפשר זמן לדיון עם המרצים החשובים. אבל למה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל בביזתם עם אחיו? מפני שהוטל לעבוד את השם ולשורתו, להורות דרכו לישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר, ויראו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, לפיכך ודלו מדרכי עולם, לא עורכים מלחמה כשאר ישראל, לא נוחלים ולא זוכים לעצמם בכוח ובכוון, אלא הם חיל השם, שנאמר, ברך השם חילו, ברך. והוא ברוך הוא זיכה להם, שנאמר, אני חלקך ונחלתך, ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי עולם. אשר נדבר רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל לעמוד לפני השם לשורתו ולעבדו. לדעת השם הולך ישר כמו שעשהו אלוהים, ופרק עול מעל צווארו, עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם, הרי זה נתקדש קודש קדשים, יהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולם ועולמים, ויזכה לו בעולם הזה את דבר המספיק לו, כמו שזיכה לכהנים לוויים, הרי דוד אמר השם מנת חלקי וכוסי ואתה תומך על גורלי. אני מצביע על הערת שוליים 5, ששם אני אביא עוד מאמר חשוב של בעל השמחה היום. הערה האחרונה, הטקסט הזה של הרמב״ם, אני חושב שהוא די ברור, כל באי עולם. אבל בעולם החרדי משתמשים בו על מנת להצדיק את שיטת הכוללים. זאת אומרת שמי שאלוהים יספק לו את צרכיו זה תלמידי הישיבות. אז כפי שהרצל אמר, אם תרצו, אין זו אגדה. דני, מזל טוב.